פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בשבוע שעבר עמד יהודי בכיכר הבימה בתל אביב, בירת הפלורליזם הישראלית, והציע לעוברים ושבים להניח תפילין. לא הכריח, לא כפה, לא איים וגם לא הבטיח. בסך הכל הציע, ככה בחביבות. ואז, כשעברו במקום 3 נערים שנענו לבקשה שלו, ניגשה אליהם אישה אלמונית וחקרה אותם אם ההורים שלהם יודעים מה הם עושים, ואם האיש הזר הציע להם משהו בתמורה, ושהם צריכים לדעת שאסור לו לפנות עליהם או להכריח אותם, ושלמרות שהם כבר אחרי גיל 13, מבחינה חוקית הם עדיין ילדים, ושמה שהוא עושה מנוגד לחוק, ועוד כל מיני מילים שמלמדות על דאגה רבה. בעקבות פרסום הסרטון התעוררה סערה תקשורתית, והמודעות להנחת תפילין רק עלתה, וזה ללא ספק נזקף לזכותה של המצלמת. אבל לפני הכל, רק כדי להרגיע, אז הנה לשון החוק, ואני אשמח שתכריעו בעצמכם, האם להציע תפילין להנחה ברחוב במדינת ישראל אכן מנוגד לחוק. בחוק העונשין משנת תשל"ז, סעיף 368, נכתב בזו הלשון: העורך טקס המרת דתו של קטין, או עושה פעולה אחרת המביאה לידי המרת דתו של קטין, דינו מאסר 6 חודשים. המשדל קטין בפנייה ישירה אליו להמיר דתו, דינו מאסר 6 חודשים. תגידו, ראיתם פה משהו שקשור לתפילין? כנראה שלא. אז למה בכל זאת טענה הגברת מהסרטון שלהציע לנערים להניח תפילין זו עבירה על החוק? כנראה בגלל הפרשנות האישית שלה, כנראה בגלל שהיא חושבת שתפילין לא קשורים ליהדות אלא לדת אחרת, ולכן כשמציעים לילד יהודי להניח תפילין של דת אחרת, זהו אכן שידול להמרת דת, או לחילופין שהיא חושבת שהנערים שהבחור הציע להם להניח תפילין כנראה לא יהודים, ולהציע תפילין ללא יהודי זה הרי שידול להמרת דת שנאסר בחוק. אז למה בכל זאת יש בעיה עם מה שהיא אמרה? בגלל המניע. שאלתם את עצמכם, מה גורם לגברת אלמונית לפנות לילדים שהיא לא מכירה ולהפציר בהם לא להניח תפילין? מה זה מתוך רצון להגן על החינוך שההורים שלהם העניקו להם? האם זה מתוך ערבות הדדית, או אולי מתוך דאגה לעתידם ושלומם של הילדים? מה, ככה סתם לפנות לילדים כשההורים שלהם לא לידם ולנסות להשפיע עליהם, להימנע ממעשים רק בגלל שההורים שלהם לא לידם? תגידו, מאיפה זה בא? מה זו, שנאה לדת או שנאה לדתיים? את האמת, לא נראה לי. בתל אביב הרי ישנם אנשים הגונים, אינטליגנטים וליברליים, שאני מאמין שלא ייתנו לשנאת זרים לעבר להם את העיניים. אז מה בכל זאת הסיבה? כנראה משהו אחר. לפני חצי שנה כשהשתתפתי בדיון חינוכי בנוכחות מורים ומורות, וטענתי שלגבולות נועד תפקיד חשוב מאוד בחינוך לערכים, כולם פרצו בצחוק. כששאלתי מה מצחיק במה שאמרתי, קמה אחת מהמורות והסבירה לי: אתה אולי לא חי בעולם שלנו, אבל בעולם החינוכי שלנו מזמן אין גבולות, ואם יש, אלו גבולות שהתלמידים בחרו להציב לעצמם. בשונה מהמקום שממנו אתה בא, היא אמרה, אנחנו לא מחנכים לערכים, אנחנו מציעים אותם. אנחנו סומכים על שיקול דעתם של התלמידים. אנחנו מטילים את האחריות עליהם. אנחנו לא מחליטים בשבילם, כי בדור הזה זה גם בלתי אפשרי, אבל בעיקר בגלל שאנחנו מאמינים בעצמאות המחשבתית של הילדים. הגישה הזאת אולי לא כל כך מוכרת במקומות שמהם אתה בא, אבל בעולם המערבי זה מאוד מוכר. אנחנו לא מחנכים לערכים. אנחנו מציעים, אנחנו מכבדים את התלמידים שלנו, אנחנו סומכים על שיקול הדעת שלהם, ולכן אנחנו מאפשרים לכל נער או נערה לבחור בעצמם את הערכים שבהם יבחרו להאמין. חוץ מזה, היא אמרה, בדור שלנו, אתה לא באמת יכול להציב לנערים או נערות גבולות. אתה הרי לא יכול לשלוט בהרגלי הגלישה שלהם או בתכנים שהם צורכים. לכן השיטה שלנו זה לתת להם להחליט, לטוב ולרע. אני מעריך מאוד את האמון שלכם בשיקול הדעת של התלמידים שלכם, אמרתי לה, ואני גם מבין את המציאות שבה אנחנו חיים, אבל אם יש להם שיקול דעת שעליו אתם סומכים כשהוא גולש באינטרנט או כשהוא יוצא לבלות, למה כשזה מגיע לתפילין התיאוריה מתמוטטת? וכשהם לא הבינו מה אני רוצה, הוצאתי צילום מהכיס של ידיעה שהתפרסמה בתקשורת כבר לפני 3 שנים, שאותה הבאתי איתי מראש, כי ידעתי שאקרא אותה באיזשהו שלב בדיון. מדוע, שאלתי אותם, דרש חבר בעיריית תל אביב
לאסור על הנפקת רישיונות להצבת דוכני תפילין בקרבת בתי ספר בטענה, ואני מצטט, שלילדים וגם להורים ישנה הזכות ללכת לבית הספר מבלי לחשוש שגורם מסוים יפעיל עליהם לחץ או מניפולציה כזו או אחרת במרחב הציבורי. אני מקווה, הוא הוסיף, שרשויות מקומיות נוספות יאמצו את הגישה אותה אנחנו מובילים בתל אביב. תגידו, אמרתי להם, אם לילדים אין שיקול דעת, אז למה לא להציב גבולות לילדים? ואם, כמו שאמרתם, יש להם שיקול דעת, אז למה להציב גבולות לדוכני תפילין? האם לשימוש בטלפון חכם נדרש פחות שיקול דעת מאשר הנחת תפילין? למה כשזה קשור לבילויים, יש לילדים שיקול דעת ואחריות עצמית ועוד מילים גבוהות ויפות, אבל כשזה מגיע לתפילין הכל נעלם? למה הגברת מהבימה ניגשה בדאגה דווקא לנערים שהניחו תפילין? היא הייתה ניגשת גם לילדים שגולשים בטלפון במרחב הציבורי, רק כדי לוודא ששיקול הדעת שלהם לא נעלם. מה יש בתפילין שכל כך מפחיד את התל אביבים? זה אולי קצת מפתיע, אמרתי, אבל התשובה מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת מטות התורה עוסקת בדיני נדרים, שנאמר, איש כי ידור נדר להשם או יישבע שבועה לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. ועל זה כותב רש"י בביאורו לתורה, לא יחל דברו כמו לא יחלל דברו, לא יעשה דבריו חולין. אלא שכאן עולות כמה שאלות. למה כשאדם אוסר על עצמו את מה שמותר לו, המותר נאסר עליו? והרי הוא מותר, ורק בגלל שהוא הוציא מפיו את האיסור, המותר יאסר עליו. למה במקרה הזה אנחנו לא משתמשים במשפט, הפה שאסר הוא הפה שהתיר? אם יש בכוח הפה לאסור, למה שאותו פה לא יוכל להתיר? מה, אי אפשר כבר להתחרט? על שאלה זו משיב רבי דוד מאסתילה בספר המצוות שלו, וכך הוא כותב, וכוונת מצווה זו מבוארת שמשלמות האדם שיקיים דיבורו אשר בו נשלם משאר בעלי חיים, וניתן לו לבחון האמת מן השקר, וצריך שיהיה דיבורו קדוש. במשפטים האלה, חברים, מציב רבי דוד עליו השלום את המקור למחויבות האנושית למוסר שמגביל את הרצון. שהרי בטבע אין כל זכר להתנהגות המוסרית. תגידו, שמעתם פעם על בעלי חיים שדורשים שוויון או צדק? האם בעלי חיים כפופים לחוקיות מוסרית כלשהי? הרי בטבע יש רק חוק אחד, החזק שורד. אם אתה חזק הכל מותר לך, ואם אתה לא חזק אין לך שום זכויות. אז למה מבני אדם אנחנו כן תובעים להיות כפופים למוסריות? בגלל, אומר רבי דוד, שהנברא היחיד שנאמר ביצירתו כי בצלם אלוהים עשה את האדם, הוא האדם. בגלל שהוא היחיד שזכה לנשמת חיים שמתגלה בכוח הדיבור שלו, לכן עליו להיות נאמן לדיבור, כדי להזכיר לעצמו את שורש המחויבות שלו למוסר שמגביל את הרצון שלו. למה? כי בנאמנות שלו לדיבור האדם מגלה את המחויבות שלו לגבולות המוסר שתוחם את הרצון שלו, שהרי אם יש בו נשמה, יש בו רוח ממללה שמרוממת אותו על פני שאר בעלי החיים ומבדילה אותו מהם. ולכן כדי להעצים בעצמו את ההבדל בינו וביניהם, הוא נדרש להיות נאמן לדיבורו. לפיכך לא יחל דברו, לפיכך לא יחלל לדברו. למה? כי חילול דיבורו שומט את הגילוי הראשוני של המחויבות שלו למוסר. באומרה לא יחל דברו מבקשת התורה ללמד אותנו שתחילת החורבן המוסרי של האדם זה בביטול מותר האדם, והוא מתבטא בדיבור שלו, כדי ללמד שהמחויבות של האדם למוצא פיו מקורה בציווי השם, ולכן מי שמתיר לעצמו את מה שאסר עליו הקדוש ברוך הוא, סופו שיתיר לעצמו גם את מה שהוא אסר על עצמו, שאם את דברי הקדוש ברוך הוא מבטל, מה ערך יש עוד לדברי עצמו? שהרי אם נתבטלו דברי השם, נתבטל מותר האדם, וכשזה נתבטל, נתבטל המוסר, וכשנתבטל המוסר, איש הישר בעיניו יעשה, מה שמביא לחורבן החברה. לכן דווקא התפילין מפריעות להם. זו לא הדאגה לילדים, וגם לא דאגה לחינוך שההורים העניקו להם. זו הדאגה לעצמם ולאורח החיים שלהם. התפילין מפריעות להם בגלל שהם ליברלים.
והליברליות מציבה את האדם במרכז ולא את הקדוש ברוך הוא. ואם האדם במרכז, רק הוא רשאי לנסח את הערכים שלו, בגלל שהרצון שלו הוא מרכז העולם, ולכן רק הרצון שלו יקבע מה מותר ומה אסור. ולכן, אם הוא רוצה לגלוש באינטרנט או לצאת לבלות, איש לא יכתיב לו את אורח החיים שלו, ואיש לא יציב לו גבולות, בגלל שמדובר בביטוי הטהור ביותר של מרכזיות הרצון, החופש לבחור ולהחליט. זהו הבסיס של התפיסה הליברלית. לכן אין גבולות. התפילין מפריעות להם בגלל שהן מתנגשות בצורה חזיתית בבסיס התפיסה הליברלית, משום שבהנחת התפילין האדם מצעיר שלא הרצון שלו נמצא במרכז החיים, אלא רצון השם, שהמחויבות היהודית למוסר היא לא האני, אלא פרשת שמע ישראל שמקופלת בתוך בתי התפילין, וזה שמניח אותם מעיד בעצמו שהוא מבקש לשעבד את מוחו ואת ליבו לרצון השם ולא לרצון עצמו. וכשזה קורה במרכז הליברלי ביותר, זו קריאת תיגר על עצם הליברליות. כשהליברליות בסכנה, נעלמים כל העקרונות הליברליים של חופש, אחריות עצמית, שיקול דעת, וכל מה שהליברליות בימים רגילים מחנכת אליו. למה? כי הליברליות נלחמת על קיומה. לכן הסתירה העצומה בין הדיבורים על שיקול דעת וחינוך עצמי וחושך הבחירה והאחריות האישית, ובין הדברים של הגברת מתל אביב. כי אם רצון השם לא נמצא במרכז, המחויבות למוסר מתקיימת כל עוד אנחנו מחליטים שהיא כזאת, כי בעולם הליברלי הרי אין שום דבר מעל הרצון האישי, וכשהוא במרכז, הפה שאסר הוא גם הפה שיתיר, ואין סתירות. וכשהכל תלוי בפה, אי אפשר להגביל אותו בלא יחל דברו, כי אם אין בסיס למחויבות למוסר, איזה ערך יש לדיבורים. לכן צוותה התורה ככל היוצא מפיו יעשה, כדי להזכיר לנו שהחוליה שמקשרת את האדם למוסר נמצאת בדיבור. לכן אסור לחלל אותו, כי כשמחללים אותו נעלמת המחויבות למוסר, וכשהיא נעלמת, הערכים הופכים למשרתי האדם, וכשהם כאלה הם הופכים לגמישים, וכשהם גמישים אפשר מצד אחד לצדד בחופש, ומצד שני להילחם בו. מצד אחד לאפשר לנערים להחליט על החיים שלהם, ומצד שני לגעור בהם כשהם מחליטים להניח תפילין. ועוד מילה לסיום. שאלתם את עצמכם מה היה קורה אם נשות הכותל היו מציבות דוכן תפילין בכיכר הבימה כדי להניח תפילין לנערות במקום לנערים? האם גם אז הייתה הגברת מזהירה אותה משטיפת מוח? נכון שלא. שהרי בנות שמניחות תפילין זה ליברלי. אז תחליטו אתם מי שוטף למי את המוח. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.